שלושה דגשים חשובים שכל עוסק פטור חייב לדעת עוד בינואר. 1. השנה אמורה להיכנס לתוקף רפורמת עוסק זעיר, שאומרת בגדול שאם המחזור שלכם, כלומר הכנסות ללא הוצאות, הוא עד 120,000 שקלים בשנה, במקום להגיש דוח רווח והפסד ודוח שנתי, תשלמו מס כאילו הרווח שלכם הוא 70% מההכנסה שלכם. ולא רק זה, אם זו הכנסתכם היחידה, אולי אפילו תהיו פטורים מהגשת דוח שנתי. למי זה כדאי? למי שאין הרבה הוצאות, ואז הוא לא נפגע מכך שסך ההוצאות שלו הן 30% מהמחזור. 2. תקרת עוסק פטור עלתה משמעותית ועומדת בשנת 2024 על 120,000 שקלים עגול. 3. וזה חשוב מאוד, אם אתם עוסקים פטורים אתם חייבים עד סוף ינואר לדווח למע"מ על סך כל המחזור הפטור שלכם, וכמובן לשים לב שהוא לא עבר את התקרה של שנת 23. יחד ננצח. תומר פרוינד, רואה חשבון ומשפטן.